אלפי גירויים מסבבים אותנו, יום יום, גם בבית, גם בחוץ וגם בעבודה. האם ידעתם שלכל הגירויים הללו ישנה השפעה אדירה על מוח שלנו ועל בריאות שלנו? עולם המדע כבר מזמן עוסק בהשפעה של סביבה חזותית על בריאותינו. גם אני לקחתי חלק במחקר מסוג זה. מסתבר שכל מה שאנחנו רואים עובר עיבוד במוחנו וגורם לתגובה פיזית כלשהי. לרוב אנחנו בכלל לא מודעים לתגובות הללו. גופנו מגיב על ידי מסמוץ עיניים, עליית לחץ דם ושינוי גודל הישונים. אגב, שינוי גודל הישונים זוהי תגובה פיזית אשר מצביעה על כמה אנחנו לחוצים או כמה אנחנו איך באמת אפשר לדעת מה טוב לעין האנושית? וכאן יש הסכמה בין החוקרים. טבע היא תמיד, אבל תמיד טובה לעין האנושית. טבע גורמת להגברת תחושה של רוגע, שלווה ונינוחות. למה? כי מערכת מוח עין נבנתה לפני מיליון שנה בסביבה של טבע ומתאימה ב-100% לזיהוי גירויים טבעיים. הנוף העירוני, כפי שאנחנו מכירים אותו היום, נולד לפני מאות שנים, ואז מערכות בגופנו לא הספיקו להתאים את עצמם לנוף מורכב כזה כמו נוף עירוני.